גבול מזרחית צפונית, גבול מזרחית דרומית, גבול מזרחית רומית, גבול מזרחית תחתית, גבול צפונית רומית, גבול צפונית תחתית, גבול מערבית דרומית, גבול מערבית צפונית, גבול מערבית רומית, גבול מערבית תחתית, גבול דרומית רומית, גבול דרומית תחתית, ומרחבין והולכין עד עדי עד, והם זרועות עולם. אז שלום לפרץ אליהו. אני שלום, ערב טוב. ממש שמחים שהגעת. מי שלא מכיר, נראה לי כולם מכירים, אבל מגדולי המוזיקאים שיש לנו פה היום, חוקר של התרבות של היהודים ההררים והמוזיקה שלהם, מוזיקאי, יוצר, נגן. לפני שנתחיל, אני הייתי רוצה לשמוע ממך איך, איך אתה מרגיש עם המצב עכשיו, עם כל ה... אוי, כמו כולם, אין משהו שונה, אבל מהמקום שבאתי, אני את השכונה, ההתנהגות שכונתית, לא יכול להבין, זה בטוח. אבל יודע מאיפה זה בא. זהו, אז אתה הגעת מדגסטן? מדגיסטן, מקווקז, ש... כן. <ש> כן, שבדיוק לפני שבוע, שבועיים היה איזה מצוס שחשבו שיש שם יהודים ורצו לעשות להם לינץ'. אפילו בתוך ש... מנוע חיפשו. כן, <laughs> חיפשו <laughs> איפה יש יהודי. אז כשאתם גרתם שם, זה גם היה מצב ככה או שהמצב היה יותר טוב עם הגויים? <laughs> לא, היסטוריה של יהודי קווקז היא זה היסטוריה ארוכה. ועיר שאני נולדתי בה, זו עיר עתיקה, בת חמש אלף שנים, חגגו לפני כמה שנים עיר נקראת דרבנד, זה בדרום דגסטן, זו קהילה ענקית יהודית הייתה, מחצית העיר היו יהודים, ו... ועוד רבע היו ארמנים, ועוד רבע היו פרסים מזערים, כאילו מוסלמים, שיעים, בעיקר שם היו באזור. אז עיר מאוד מאוד עתיקה, מאוד מוזכרת בתלמוד ירושלמית, עיר דרבנט, שהייתה קהילה גדולה, וליהודים זה חבל ארץ, כאילו רפובליקה, דגיסטן, פירוש המילה, אני קצת אספר אולי, כן, אם זה, לא יודעת כמה זה מעניין, מעניין, אבל בכל זאת, דג בטורקית זה הר, דג, זה הר, דגיסטן זה ארץ הרים. זה בעצם אה, רכס הרים, קווקז, שחוצה מים השחור לים הכספי. זה 1200 או 1300 קילומטרים של הרכס, וזה הרים הכי, אה, הכי גבוה באירופה. זה עדיין נחשב כאילו גבול אסיה ואירופה, זה יותר גבוה מהרי האלפים. אה, <coughs> ויהודים התיישבו שם. סיפרתי עוד מלפני הרבה מאוד שנים ולארץ הזאת הם הגיעו מבבל, מגלות בית ראשון, הגיעו לבבל, מדי הוא פרס הרי מסופר בתנ״ך, מה זה מדי הוא פרס? מידיה זה שם העתיק של אזרבייג'אן וחלק מדגיסטן, מידיה, כך קראו בעבר גם לארץ הזאת, גם אלבניה ולפני כן הייתה מידיה. אז יהודים ישבו, התיישבו שם, הלכו להרים בעצם, ברחו מאזור האסטרים, עוד לא היה אסלאם, זה תקופת ססנידים, ססניאן, זו שושלת הגדולה שהייתה בפרס לפני כיבוש האסלאם, אז הם רדפו יהודים באיזשהו שלב, ואז קהילות ישראל שרצו לשמור על אמונתם. עלו לערים, לערי קווקז והתיישבו שם. בדגסטן היו 36 כפרים חקלאיים של יהודים. אני אחד מהכפרים, כאילו, הסבא וסבתא שלי, והשמות שלהם, שולומי, חקלאי, כאלה, אחד השמות. שממש עבדו בחקלאות? עבדו ח... הסבים וסבתות שלי, כל המשפחה, כולל אבא ואימא, כולם חקלאים. זה נדיר אצל יהודים בגלות? יהודים חקלאים בנושא חרבות ועל סוסים. אה, oh, וואו. Wow. כן. שבאו לבאזל, לקונגרס ציוני הראשון, ואז יש תמונה של, שהצטלמו עם תיאדור הרצל. אז יהודים שם מקווקז היו כמו צ'רקסים, כאילו, עם בגדים האלה, עם חרבות ועל הסוסים. אז היו יהודים חופשיים, ואתה שואל אנטישמיות, כל השכנים מסביב, אמנם גדלתי בשבט, הכרתי רק את בני דודים כשהייתי קטן, אבל אחר כך בבית ספר היו חברים מוסלמים. וגם נוצרים מעט, אבל רובם מוסלמים. מורים שלי היו מוסלמים, שכנים היו מוסלמים, עבדתי עם מוסלמים. אף אחד לא אמר לי, אפילו פעם אחת הגעתי בפסח, הייתי צריך ללמד, ערב פסח, הייתי, אני הייתי מורה במכללה ממלכתית. הגעתי ופוגש אותי ראש המחלקה המוסלמי. הוא אומר, מה אתה עושה פה? אמרתי, אני מלמד, יום שאני מלמד. אבל יש לכם פסח, לך הביתה, רק תביא לי מצות. והיום יש יהודים שגרים שם עדיין? בת דודה שלי גרה, היא מנהלת בית ספר בדרבנט, כ-750 משפחות יש. אה, ואיך הם מסתדרים היום? אמת, דיברנו עם משפחה, הם בסדר, כאילו אין איום כזה, זה מה שהיה. מוזר. זה משהו חשוך כזה, שאי אפשר להבין אותו. אמת, גדלתי שם, נולדתי שם, אבל אני מכיר את הטיפוסים. אני מכיר את הטיפוסים הלוחמניים, ולא ו... רוצה להגיד על דתות, אני לא מבין בדתות, בשביל לשפוט את זה, אמנם שקראתי שקוראת... כמה פעמים קוראן, אבל אי קבלת אחר זה מאוד מובהק. מאוד מאוד מאוד, בצורה מאוד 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 לוחמנית. זה לא נעים לי לספר לאודיטוריה, אבל זה כל הזמן מכות שכונות עם שכונות, עם שרשראות, עם, כאילו, עם כמעט גרזינים. בח... בצ'שניה גם חוויה מאוד מאוד, חייב לציין, לוחמנית. אמנם שיש קבלת עורך מאוד מאוד, אה, אה, ברמה מאוד מאוד גבוהה, שהם ילחמו עבורך, אם אתה עורך שלהם, ו וגם בחתונות אצל מוסלמים היה נהוג להזמין זוג יהודים לחתונה. <אח> זה כבוד. ההורים שלי היו הרבה פעמים, רונך זה נקרא, כאילו עורך כבוד, וכפר מוסלמי הם מזמינים את אה, זוג יהודים, כאילו. ואחרי ואר... שעליתם כבר לארץ, אחרי כמה שנים, פתאום הלכת, עשתה ממש מחקר מאוד רציני, נסעת בחזרה לכל החבל ארץ הזה, וממש תיעדת בווידאו המון שעות, ראיתי עכשיו חלק מהם. מה, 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 כאילו, מה... חיפשת שם? מגיל איזשהו 17 הייתי כבר סטודנט במכללה במכל... ממלכתית למוזיקה בדגסטן. בדגסטן זה 36 שבטים, הם רובם מוסלמים, הרוב זה סונים, אבל יש גם שיעים. ואם היו נלחמים אחד השני, איך הם היו שם מסתדרים? אז למדו לחיות אחד עם השני, פשוט למדו. מה שקרה היום זה, זה ממש... זה בנדיטים, כאילו זה תת רמה וזה עבריינים יותר מאשר בעצם עם דגסטני קם, הוא לא יכול לקום, כיוון שיהודים יותר עתיקים מהם בדגסטן. אז כן, אז ראיתי, צילמת מאות שעות של וידאו של כל ה... זה היה לפני, לפני מסך הברזל, לפני ה... כן, שזה היה בבית המועצות. מגיל 17 התחלתי לתעד, לכל עם היה מוזיקה שלו, אמרתי מה עם עם שלי. התחלתי לחפש מקורות וראיתי שאין כלום, לא כתוב. רק מצאתי מאמר של אברהם צבי אידלסון שיצא בווינה בתוך עשר כרכים שלו. אוצר נגינות ישראל, זה ככה נקרא, אז יש פרק שמוקדש ליהודי בוכרה, פרס וקווקז. הוא הקליט את היהודים שעלו לפה בראשית מאה העשרים, והם היו בארץ כבר, ואז הוא טיעד אותם והקליט ורשם כמה נעימות, אבל זה כמעט כלום. ואז אני התחלתי, הגעתי לסבתא שלי, זיכרונה לברכה, הדסה קראו לה, אמרתי לסבתא, תעזרי לי. מנגינות, שירי ארז, התחלתי את המוזיקולוגיה, לחקור. אז ככה התגלגל 20 שנות מחקר, מכל כפר הייתי נושא, כל בית כנסת, כל בעל ידע, הקלטתי שירה עממית, שירת נשים, שירת גברים, בתי כנסת, מכל רחבי קווקז, זה לקח 20 שנים. כשעליתי לארץ, אז קיבלתי גרנט מג'יוויש פרנדשנל ממורייה סנטר. אז הייתי עובד מחקר באוניברסיטה העברית, במרכז לחקר מוזיקה יהודית. אז נסעתי עוד פעם, השלמתי את המחקר והוצאתי את הספר ותקליטים עבודות שדה. דרך אגב, הנוסח הזה של יהודי קווקז הוא לא קיים היום. אין, אין מישהו שממשיך את אין זה. אין מישהו שבאמת הוא יודע את הנוסח הזה, כיוון שכולם עברו לנוסח ירושל מספרדי פה בארץ. וההקלטות שיש בספרייה הלאומית, באוניברסיטה העברית ובמקומות אחרים, זה כבר נוסח ירושלמי ספרדי, וגם אפילו מה שאברהם צבי אידלסון הקליט, זה כבר לא המקור. המקור הוא, היה לי מזל, ממש סוף של... ברגע האחרון. רגע האחרון, כן, תיעדתי את הרבנים, הם כבר... מאה אחוז כולם לא בחיים כבר. אז זהו, אני צפיתי בזה, בחלק, זה המון, אבל צפיתי קצת. זה כמעט מאה שעות הקלטות. כן, וממש, זה, בלי קשר לכלום, זה כאילו, פשוט חזק לראות את זה, לראות ממש, רואים הכל, איך חתונות, ואיך שמחות, ואיך בית כנסת, והכל ממש כאילו, תרבותית, בכלל להבין איך יהודים היו חיים פעם, שזה, שזה בכלל, אבל זה נראה לי... זה הקלטות היחידות שהוקלטו בגולה. בחו"ל. כן. חוץ מעדה אשכנזית, אותם הקליטו עוד מלפני שקמה המדינה. אבל, לא אבל לא ראיתי אף פעם וידאו של אשכנזים בכזאת רמה, שממש רואים הכל... זה, עוד זה נדיר. דבר... רגע אחרון. כן, סבלתי מזה, אמת, חייב להגיד. היה לי מאוד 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 קשה. אנשים פשוטים, משפחות, אתה בא אליהם, הם לא מכירים אותך, ובוא תשאיר לי עכשיו. <laughs> אז דבר ראשון, אני לא יודע לשיר. אני, אני לא זמר, אני לא יודע לשם, אני לא יודע כלום. אז אתה מתחיל להפעיל טכניקה של אתנומוזיקולוגיה, אז אתה קודם כל מבקש קוסטה. קוסטה, אז כמובן עורך, מביאים קוסטה, ואז אחר כך, כשהיית קטנה, שרו שיר ארז, אני יודע שיש שיר ארז שרו לי גם, אימא שלי וסבתא שלי, אז כן, כן, יש. אמרתי, תוכלי לשיר, אז אתה מקליט את זה. שירי עבודה, שירי חתונה, ושירי... זה ריפרטואר שלם. ככה מה... זה מתגלגל. מה אתה לוקח? כאילו, איזה דברים טובים אפשר לקחת מהתרבות שהייתה שם ל... ל... אלינו היום? מה, איזה דברים אתה זוכר בתור... פולקלור. פולקלור. כיוון שפה, שבאתי, ראיתי את המחקרים על מוזיקה עדות ישראל, והייתי מרצה ב... גם באוניברסיטת בר אילן וגם במכללת ספיר, 13 שנים. היה לי קורס גם במכללה שער הנגב, מוזיקה יהודית, מן הסתם. אז כשהתחלתי פה לחקור, עוד לפני כמה עשורים, וראיתי כל תשומת לב, כולל אשכנזים, כולל תימנים, כולל עדות אחרות, תשומת לב לליטורגיקה, למוזיקה דתית, שאני קורא לזה למוזיקה גברים של הגברים. אבל מוזיקה של אנשים, העם מתחיל מאימא, לא מאבא, מאימא, כן. משירי ארס, מפולקלור. אז התחלתי לחקור וראיתי רפרטואר עצום ביידיש, רפרטואר עצום, עוד uh, בריגובסקי היה אחד החוקרים, הוא הוציא כמה ספרים על שירי יידיש, פשוט הזניחו, לא קיים שום דבר. אבל לנו, לקווקזים, יש שירת נשים. יש, מה שיש לי פה, מה שאני לקחתי, וכל הזמן יש איתי, זה סבתא שרה שלי, שירי ארץ. מעניין כאילו כל ה... איך זה, מה היה שם? כאילו איך... איזה דברים טובים אתה זוכר, חוויות שיש לך מהילדות שם? מילדות חוויות אכלתי פלפל, והוא היה פלפל קפקזי, הוא מאוד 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 חריף, ובכיתי כמה ימים. <laughs> <laughs> זו חוויה. אבל האמת, מה שאני זוכר, זה ילדות אה, חופשייה. אני הייתי יוצא מהבית עם בני דודים, אנחנו היינו שבט. הרבה בני דודים, קרובי משפחה, אז אני... אה, יומיים אני אצל דודה, יושן אצלהם בכלל, אחר כך יומיים אני אצל דוד, אחר כך אני יומיים, לא יודע איפה אני, חופשי. לא בית, לא כל הזמן, כל יום אתה בא הביתה, אבא אימא יושן בבית, לא. ו... אבא ואמא גם כן, אבל סבתא, סבא דודים, בני דודים, שבט ענק, אתה ביניהם מסתובב. שזה הולך ונעלם בעולם המערבי? ממש. וגם בטח העניין של הטבע, שזה גם בטח היה שם יותר מפה. אהוב טבע, וגם דרבן זה יושב על ההר, זה כמו ירושלים, יש שלוש רבעים, אני נולדתי בעיר העתיקה, ברוב היהודי, יש רוב שיעי, רוב מוסלמי, ויש רוב ארמני. כמו בירושלים. כמו בירושלים, חומות העיר 13 שערים, והחומות העיר ממשיכות עד הים. ועוד בתוך הים קצת חומות נשארו, זה היה סוגר מההר עד הים הכספי את המעבר. וכל מי שהיה רוצה לעבור מאירופה לאסיה, הוא היה צריך לעבור דרך שערי דרבנט ולשלם. בערבית עיר הזאת נקראת באבל וב. אם בפרסית, דרבנט, זה בנה אותו בעצם עוד פרסים, זה היה שייך לממלכת פרסים, וכל המבצר, כל הבנה חוסרו בנו שרוון. זה מלך אחרון, ססניאן, לפני כיבוש האסלאם. הוא בנה את החומות העיר, וזהו, זו עיר מאוד צבעונית, מאוד... עשית פ... לי עכשיו חשק לניסה לשם. ו... הרבה יהודים נוסעים, וזה כואב להם, זה מקום שהם נולדו, והרבה נוסעים לטייל, גם אלה שנולדו פה, טיול שורשים, וזה גם מין עוד לא תיירותי מדי, שאפשר עוד לחוות. את האנטיקה האסייתית, כאילו, אני... זה מרכז אסיה. זה גם, תקן אותי אם אני טועה, אבל זה נראה לי, זה בין בעצם איראן לרוסיה, נכון, האזור הזה? בדיוק. אז זה כאילו מחבר בין תרבויות שהן ממש כאילו, זה ממש כאילו מיקס כזה. יותר תרבות, תרבות האסלאם. כן. תרבות המזרח, וההיסטוריה של היהודים היא ממש לא, אין שום קשר ליהודי רוסיה, ליהודים אשכנזים. כן. הם באו ממקור אחר, ואנחנו באנו מבבל ופרס. הרבנים למדו בבגדד לפני רוסים, ואחר כך במאה ה-19 למדו בקונסטנטינופול, באיסטנבול, ובזהו, ואחר כך זה כבר רוסיה, רוסים כבשו. ו... אז אני רוצה עכשיו לדבר איתך על המוזיקה ש... הרבנים למדו בבגדד לפני רוסים, ואחר כך במאה ה-19 למדו בקונסטנטינופול, באיסטנבול. ובזו, ואחר כך זה כבר רוסיה, רוסים כבשו. ו... אז אני רוצה עכשיו לדבר איתך על המוזיקה שבעצם נוצרת משם. שספר לנו אולי במה... מה מיוחדת כל המוזיקה של האזור הזה, בשונה ממוזיקה המערבית. היא יושבת על הסולמות של המזרח, כמו סולמות של מוזיקה פרסית. היא קצת נעה בין מוזיקה טורקית ופרסית, במובן שהשפה מדוברת... לפני רוסית, רוסית נכנסה אחר כך. ההורים שלי דיברו, וגם כשהייתי קטן ידעתי את השפה הזאת, היא טורקית, אזרית. זה שפת רחוב. ובבית כל אחד מדבר בשפת האם שלו. ליהודים יש שפה שלהם, ג'אורי זה נקרא. זו שפה של יהודים, ג'אורי, כאילו יהודי. והיה לנו עיתונות, תוכנית רדיו. פעם אחת בשבוע, ממלכתית, כיוון שהיהודים היו שישים במספר באוכלוסייה. ואז זכינו כאילו להטבות של הממשל, כיוון שהיינו כאילו אחד מהשבטים העיקריים. אז היה לנו תוכנית רדיו, אמרתי, עיתונות, וכתבו ב... באותיות רש"י, מה שנקרא, רק קראו לזה חת בגדדי, כתיב בגדדי לאותיות רש"י, כך כתבו את הג'אורי, וזהו. וההיכרות ואת... שלך עם המוזיקה שאתה עושה התחילה שמה בעצם, נכון? כן, התחלתי ללמוד מגיל 13, וסיימתי בית ספר למוזיקה, מוזיקה מערבית. פסנתר וכזה? פסנתר, אקורדיון, כאלה דברים. ואחר כך התקבלתי למכללה למוזיקה ממלכתית מגיל 15. ועד גיל 19, וסיימתי אותה בהצטיינות, וזכיתי בתחרויות. אז זה כן כמו רוסים. אוקורדיון, זה. הייתי במחלקה של national instrument. בכל זאת, כאילו, מכללה ממלכתית דגסטן, אבל זה ברית המועצות עדיין. זאת, כן. לא עוד רוסיה, ברית המועצות כן, הייתה. באת... כן, ואז, ואחרי זה שסיימתי, הייתי צריך ללכת לצבא. אבל ברוסיה היה חוק, אם אתה מתקבל להשכלה גבוהה, אז דוחים לך את הצבא, עד שאתה מסיים. עברתי מבחנים ברוסיה אקדימה למוזיקה, וסיימתי את התואר שני במוזיקה, ניצוח תזמורות, ואוקורדיון גם היה, במקביל תר. אז זהו, איך הגעת לתר? המוזיקה הזאת תמיד הייתה בבית. דוד של המשפחה שלי הרבה מוזיקאים, דוד שלי זיכרונו לברכה, הוא היה נגן טר מאוד מפורסם, לימד ישראל איזרעילוב, ובני דודים שלי, כולם נגני חתונות והמוזיקה כאילו בבית, דוד שלי הביא לי טר כשהייתי קטן, שאני אלמד, אבל ההורים אמרו, מה הוא יעשה עם זה, הוא לא יכול ללמוד את המסגרות, לא היה אז טר, היום כבר יש. ואז אני למדתי מוזיקה מערבית, שסיימתי את התואר השני, במקביל כבר התחלתי לחקור כל זה, אז התחלתי ללמוד בבקו באזרבייג'אן, אצל מאסטר גדול, רמיז זזיזוף, הוא היום רקטור אקדמיה בבקו של המוזיקה המזרחית, ואז אני זכיתי ללמוד אצלו, היו לי מורים מצוינים, זה המזל הגדול שלי, פשוט מורים. אין לי מילים, הוא במקום שעה היה יושב איתי שמונה שעות. ואני הייתי רעב, אשתו הייתה מכינה סנדוויצ'ים שם, שאני... וישב, <laughs> וככה ב... כל שיעור, כל שיעור, השקיע בי ממש ממש הרבה. ו... ואחר כך, כשעליתי לארץ, תור שלישי עשיתי באוניברסיטת בר אילן באתנומוזיקולוגיה. והיום, כאילו, המוקד של היצירה שלך זה המוזיקה המזרחית הזאת, אז מה, מה... כאילו, תנסה <coughs> להסביר לי מה... מה יש במוזיקה המזרחית שאין במוזיקה המערבית הרגילה של ה... מה זה נותן כאילו מבחינה אומנותית? קודם כל זו מוזיקה אה, מלודית. כל הכוח היא הולכת למלודיה. במוזיקה המערבית עוד מתקופה אה, בורוק, עוד אפילו לפני בורוק, מתקופה הגותית התחיל קונטרפונקט, מה שנקרא, רב קוליות. קונטרפונקט זה כאילו... קול מול קול, כאילו עוד קול ועוד קול, כמה קולות כאלה ביחד. ואז יוצר לאט-לאט הרמוניה. יש אקורד, יש מילודיה פשוטה, ו... וזהו, בינתיים. במוזיקה המזרחית לא קרה כך, הם לא הלכו לרב קוליות, הם לא הלכו אה, לכזה דבר, הם פיתחו את הרגש המילודי. לא בשביל יופי אסתטי, אלא בשביל להתבטא. להוציא את הרגש, לרפות את עצמם. אז כך, במאה התשיעית, בתקופת החליפים, בבגדד בנו בית חולים בריפוי של הסולמות. יש עדויות על זה, יש כתבים על זה. בימי ביניים יש, יצא ספר מחקר של אחים נאמנים, דרך אגב, מתורגם לעברית, יש את זה באנציקלופדיה העברית, הכתב עת הזה. ושם יושב מורה מול תלמיד ומסביר לו, אם יושב מולך בן אדם אה, מלא, שמן כאילו, והוא מזיע והוא אדום, אל תנגן לו סולם הזה, תנגן לו סולם הזה. אם נגיד יש בן אדם <מח> כואב לו, כבד, אז אל תנגן לו סולם הזה, תנגן לו סולם הזה. אפילו יש אגדה אצל הודים, שפעם אחת עבר ליד ממלכה איזשהו נגן, והנסיך ההודי הזמין אותו לנגן. והוא ניגן רגת אש, והנסיך נשרף, כן. אז המוזיקה היא דרך ביטוי, דרך להרגיש, ולהרגיש עכשיו. במה אני מתכוון? המוזיקה המערבית היא יושבת על מלחינים. יצירות של מלחינים באך, מוצר, בטובין, שופן, שוברט, יצירות שלהם. במוזיקה מזרחית אתם לא תמצאו כמעט שמות של המלחינים. הכל אנונימי, הכל מסורת. למה מסורת? מה, עם יושב ומלחין יצירות? לא, זה מלחינים. אבל לא נחשב כמלחינים, כיוון שזה זה המוזיקה שלנו, זה, זה אנחנו עכשיו. כאילו, הרגשה שהמוזיקה היא לא כאסתטיקה, גם כמובן, אבל לא כאסתטיקה, אלא כשימושי להרגעה. ממש לחיים. לחיים. כמו נגיד ששאול נכנס לו רוח רעה, אז קראו לד... לדוד. כן. אז מה הוא עשה? הוא ריפא. שאול, במה? עם כינור שזה מזרחי, כינור. בצלילים. כן. Yeah. Okay. בצלילים. הבנה של צליל שהוא מרפא. אני קורא לזה ככה, שכאילו בשנים רבות שאני עובד, שלפעמים מילים מפריעות. כאילו לפעמים, אני מרגיש, סליחה שאני אומר את זה, אבל לפעמים מילים מפריעות, בא לך להיות במופשט יותר. כאילו הנפש והמוח דורש. והצלילים לא סתם. בני אנוש המציא את המוזיקה, כיוון שזה רפואה למחשבות. אז אני רוצה, אקרא את בהתחלה טקסט מספר יצירה. כן. שהוא טקסט כאילו שהוא נראה חידה, ובכללי ספר יצירה לוקחים, אפשר לקחת את זה להרבה כיוונים. אה, מעניין אותי מה, מה הטקסט הזה אומר לך. אה, קודם mm -hmm. כל, כשהלחנתי את הספר יצירה, כן. ויש אלבום בספוטיפיי, וגם יש ביוטיוב, אפשר למצוא. כשקראתי את זה, אמרו לי, פרס אני תקרא, יש פה ספר אחד, ו... אבל אף אחד לא מבין. ואני, שקראתי את זה, ונכנסה בי אופטימיות רבה, חייב להגיד. משהו, רוח חדשה ואופטימיות רבה, לקח לי שלוש שנים להלחין. ואני פינקתי את עצמי, הייתי מלחין את זה בים המלח, הייתי עם אשתי היקרה היא פה, תכף אחרי זה אנחנו ננגן ביחד, היינו יורדים בלילה לים, הל... לים המלח, היא הולכת לישון על המזרון ואני נכנס לים, ועד זריחה מנצח ומלחין ככה שלוש שנים, חוויה אדירה שעברתי, אבל אני רוצה קצת לספר לכם פה על טקסט שאני קראתי. פה מדובר על גבולות. כיוונים, ימין, שמאל, למעלה, למטה, בכל הכיוונים, כאילו העולם יקום, זה כל הכיוונים, ומה קורה פה, איך פה מישורר אומר, הוא מרחיבין, יש עוד גרסה, הוא מתרחבין. והולכין עד עדי עד. רק במאה העשרים גילו שהיקום שה מתרחב. הטלסקופים, רק במאה ה-20 באסטרופיזיקה, גילו שהיקום הוא מתרחב. כן. והאינסופיות, זה בא רק במאה ה-20, או במאה ה-19, הבנה, אינסופיות. אבל פה אנחנו רואים, העולם... זה העולה, הטקסט העברי הכי קדום, כאילו, הספר הזה. זה ספר, מייחסים אותו לאברהם אבינו, כן. אבל שנדע כללית, זה ספר ראשון שיצא בדפוס בשפה העברית. כן. ספר יצירה. אז פה, הוא מרחיבין והולכין כאילו, זה מתרחב והולך עד עדי עד, אין סופיות זרועות העולם, והם זרועות העולם. ולאן זה לוקח אותך במוזיקה, שאתה רואה טקסט כזה, ו... וזה עוד מהטקסטים הכי לא מובנים, כאילו, ב... בספר הזה? איך אתה ניגש להלחין דבר כזה? אני הלכתי ככה. אני אגלה לכם בדרך כלל... את המטבח של המרחין, <laughs> לא נכנס לזה. אני לקחתי את המספרים שקיימים שם, ושבע, בתשע, בשלוש <laughs> עשרה, כל המספרים, והפכתי אותם למשקלים המוזיקליים. פשוט אי אפשר. כל תיבה ביצירה זה יצירה ארוכה, שעה. כל תיבה אה, לפי המספר שיש בספר. שבע שמיניות, שלוש שבע שבע שמיניות. ואז ניגנת על הסולם. אז זה מאוד מאוד אה, מורכב, כאילו. כן. Okay. הרגשתי, בחרתי סולם ראסט. זה סולם מרכזי במוזיקה מזרחית. גם במוזיקה ערבית, גם בטורקית, בפרסית, בכל התרבויות המזרח. ראסט פירוש המילה ישר, נכון, צדק, mm. משפה פרסית. ערבים מתרגמים את זה כראש, כהתחלה. אבל uh, למעשה רסט זה ימינה, כמו, בפר... כמו באנגלית רייט. Right. Mm. ימינה וישר. רסט. הסולם הזה, הוא נותן לך את מנעד הרגשות כמו יש בספר תהילים. בספר תהילים יש שמחה רבה ועצוב רבה. ויש לך כל המנעד הנפשי שאתה יכול לתאר לעצמך, הכל יש שם. ואז סולם רז גם נותן את הרגש הזה, גם מינוריות, גם מז'וריות, גם אופטימיות, גם דרמטיות. ובחרתי את הסולם הזה וכל היצירה בסולם הזה, והרגשתי אינסופיות. וואו, והכל כן. בים המלח. הכל זה בים המלח, ועוד פרק אחד תרשו לי לה כן. להקריא לכם מספר יצירה שמאוד מאוד גם החנתי אותו ומתחבר אליו מאוד מאוד, והוא קצת אקטואלי להיום. בלום פיך מלדבר בלבך מלהרהר, ואם רץ פיך לדבר בלבך מלהרהר, שוב למקום. וואו. מה זה אומר לך? כולנו באיזשהו רגשות שלנו מתבלבלים, הולכים לאיבוד. והמשפט האחרון, שוב למקום, מה המקום? מה המקום שאנחנו שווים של ההתחלה שלנו? מקום מה? אני לא מומחה גדול לטקסטים, אמרתי, לא למדתי בשפה העברית בבית ספר, ורק... הייתי שומר מצוות בקווקז, אז רק עברית של התפילה ידעתי. זה היה הכי חזק אבל. ולא מבטאים ו... לא גם ב, ב, כמו עברית מודרנית, כמה או וכל מיני אותיות אחרות, אחרת. אז בכל זאת, לשוב למקום בשבילי, להגיע למקום תמימות. למקום תמים, למקום של תינוק. לפני, לפני סחרור, מה כתוב פה, לפני שליבך מהרהר, וליבך וזה, כשאתה מתחיל לדבר מילים ולבנות פילוסופיות ואידיאולוגיות והכל זה, הנה, אם רק ספיח לדבר, אתה אתה, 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 בונה בונה, וליבך מלהרהרעתם כולך בהרהורים, אז מה המקום? ילדות, תמימות. ככה הרגשתי, כאילו, אולי זה הפירוש ל... לא... אה? Huh? כן. Okay. Uh, אתה הרבה, בעצם ממה שקראתי, הרבה מהיצירה שלך היא תמיד קשורה לטבע. אתה, אתה... סיפרת לי מקודם שאתם עברתם לגורויה עכשיו במדבר, יש לך סטודיו שם, ואתה יוצר רק בטבע? רק בטבע האמת. בעוד שהייתי בדגיסטן, היחידי במשפחה האמת, פעם אחת בשבוע, ימי ראשון, הייתי לוקח טיח ועולה להרים, לכפרים, מסתובב, ואחד במשפחה לא היה כזה, ואז אני הכרתי דגיסטן עם הרגליים טוב-טוב, וכשעליתי לארץ, אז אני בוחר מקום מגורים לפי יצירה שאני מלחין. היה תקופה שהלחנתי שיר השירים, אז אה, הלכתי לגור ברמת הגולן. בצפון לראות את הנחלים ואת הירוק וכשהלכנתי תהילים בספר יצירה, באתי למדבר יהודה. גם דוד המלך היה במדבר יהודה, שהוא כתב את מאוד, זה. מאוד מאוד חשוב להבין, היה לי לפני שבאתי לפה, היה לי תוכנית רדיו על תהילים. כן. ודיברנו ועוד, עם עוד מומחים ודיברנו על תוכן ועל העומק ועל הכל. אבל באמת באמת אפשר להרגיש, אני כיוצר כי אומר את זה, אפשר להרגיש ולהבין הרבה יותר בעומק את הספר הזה, אם מבינים איפה הוא, איפה חיברו אותו. הרי לא חיברו אותו לא ברמת הגולן ולא בשווייץ ולא באיזשהו מקום, מקום ספציפי גיאוגרפי. ולחוות את המקום הזה ספציפי גיאוגרפי שאתה מלחין ואתה מרגיש את הסמיכות הזאת. של הרגשות מדבר יהודה. כן. זה אי אפשר, אני מניח שהדבר הזה יכול להיוולד רק שם. כן. ככה ההרגשה שלי. אולי זה יותר קוסמי, אולי ככה אני מרגיש, אבל אני מקשר את זה לטבע, ובין היצירות שאנחנו ננגן היום אה, בהופעה, אה, יהיה נגיד ריקוד שיטפון. יש קטע כזה. שיטפון. זה חלק, זה, זה הדבר שלנו פה בארץ, שיטפונות, זה העוצמה של הטבע, השיטפון, מה יש לנו פה? אין לנו כן. יותר מדי נחלים, יש לנו שיטפונות. אז הייתי בשחרות, ראיתי שבדיוק היה שם מבול גשם, זה לעיתים נדירות יש בשחרות, זה פעם בשנתיים, בשלוש. אז היה מבול והיה שיטפון, וראיתי ילדים רצו בתוך כל הדרמה הזאת, ושמחו, ורצו, ושרו, ואז זה הביא להלחין את הקטע, ריקוד השיטפון, או סחרור עננים בשלכת. לא שאני נתתי את השם, הרב דוד מנחם שמע את הקטע, אומר, פרץ, זה סחרור עננים בשלכת. או קטע שננגן היום, זה נובמבר במדבר יהודה. וואו. Wow. הכל שייך לאיזשהו חודש, הרי כל הסולמות הם מחולקים לפי 12 חודשים, ולפי מזלות, לפי זכר ונקיבה. ואז כל אחד שידע את המזל שלו... רגע, אז מה נגיד של תשרי... אני לא זוכר הכל בעלפי, אני זוכר את שלי, אבל מה אתה? אני תשרי, נראה לי, עם איזה חודש בלועזית? ספטמבר... ספטמבר, אז אתה אבו עטה סולם. או במוזיקה הערבית זה נקרא ביד. שמה זה אמר? זה של ספטמבר, זה שלכת. אה. הרי שלך, המוטיב של אבו עטה, טאי ראי ראי רם, שלחת זה יורד. נוכל. מאיפה כל המידע הזה? חקרתי לעצמי, wow. גם מקורות הרבה קראתי, וגם מורים היו לי נפלאים, ועבדתי עם מוזיקאים אדירים, היה לי מזל, עם מאסטר גדול, אוסטאט, הבלעלי, הוא כבר לא בחיים, זה גדול הנגני קמאנצ'ה, שהיה דורי דורות, עם חתם פרס יונסקו, אלין קסימוב, ועם בת שלו, פרגנה קסימוב. היה לי מזל. ומה מה נותן לך כל כך הרבה... כוח להשקיע וכל ול... השנים ללמוד את זה. קודם כל זה מאוד מאוד מעניין. זה באמת מאוד מעניין, וגם לפעמים שאתה כאילו לומד את זה, אני אתן דוגמה אחרת להסביר את זה. גרמנים עשו מחקר, רופאים, לא מזמן יצא המאמר שלהם, והם ממליצים לאנשים מבוגרים, ללמוד לנגן. Mm. ללמוד לנגן, כיוון שזה מונע הרבה מחלות. Wow. לא לשמוע מוזיקה, אלא ללמוד לנגן. כיוון שיש במוטוריקה ומשהו בין... זה הרבה דברים ביחד, זה כאילו רגש יחד עם השכל, מוטוריקה וקורדינציה, ואנחנו בני תמותה, גוף. להזיז את האצבעות, שיהיה מחובר לנפש, עבודה קשה. אז אתה לומד לחבר את הפיזיולוגיה עם הנפש ועם השכל. זה מאוד מזכיר את מה שאמרת על דוד המלך, שהוא היה מנגן לשאול. גם לרבי נחמן יש כל מיני דברים כאלה, שהוא ממש אומר דברים דומים, ש... שכל ה... אומר כל המחלות בעולם, הם, השורש שלהן זה מעצבות, או שחסר שמחה, והוא אומר, הנגינה זה מה ש... אם אתה עובד עם מוזיקה, זה מה שבונה את השמחה. למשל, אביא דוגמה. במוזיקה פרסית, הסולם הכי נפוץ בחתונות זה הומיון. יש סולם כזה, הומיון, וזה סולם בעצם, מבחינת, נגיד, מוזיקה אזרית, טרגי. סולם דרמטי. איפה שיש מלחמה בין צדק באי צדק. בגלל זה שמות הפרקים של הסולם, כמו דת או בידת, זה צדק ואי צדק. הרבה תרבות פרסית, הם חושבים על צדק ואי צדק חברתי. יש להם הרבה סרטים על זה, ספרים על זה, ומוזיקה מדברת על זה. אז הם עושים את זה בחתונות. כן. איך אפשר להבין את זה? מה אפשר להבין מזה? שמוזיקה הכי טרגית הם רוקדים. כן. באזרבייג'אן, סולם הכי מינורי בעייתי שרז, אותו הכי הרבה ריקודים בחתונות. איך זה יכול להיות? אקסטאזה. דרך, דרך משהו להגיע ל... לאל. דרך, כאילו, הכאב לעלות. דרך כאב, דרך... זה מאוד מזכיר במקביל לדברים במוזיקה החסידית ובכלל בחסידות, שהם אגב לקחו נראה לי הרבה דברים משם, כאילו כל הניגוני קלזמרים במירון, זה בעצם גם דברים טורקיים שהפכו אותם לקלרלט. כן, כן, הם, הם היו נגנים בתזמורת הראשונה, בתזמורת הטורקית-עות'מאנית שהיה פה בירושלים. כל הנגנים היו... נגנים, נגנים יהודים, קלזמרים. כן, כל רובן. מיני ניגונים של חב"ד, הם גם עובדים ככה והם גם כאילו, הם לא באמת מערביים. כן, במינוריות והרבה. אני גר אה, בערד ואני גר בבניין חסידי גור. אה, וואו. אף אחד לא רוצה לגור שם. <laughs> כן. אני מה זה נהנה. <laughs> קודם כל... הם כולם אומרים לי עכשיו שלום, ולמדתי להגיד, אמרתי מאה פעמים לשכנים, שלום, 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 עד שלמדו אותי, <laughs> אני הרי לא נראה כאילו <laughs> כמו שזה. אז כולם אומרים היום שלום, ואני שומע פשוט, אני, מה זה נהנה? אני לא מבין מאיפה בא לי אנשים לפעמים, שנאה אחד לשני, הרי אפשר ליהנות אחד מהשני. כן. ממש אפשר ליהנות. אז אני שומע לפעמים מזמורים בימי שישי, הם שרים, והשכנים. לכל הבניין, חסידי גור בערד, כן. והם ש... אני נהנה. אני נהנה, לפעמים אתה שומע, אומנם יש הרבה מרשים אצלהם, ככה אני שמתי לב, אבל לפעמים איזשהו כאלה, כן, בלדות ארוכות וכבידות ומינוריות, והם באקסטאזה עם זה. שומע את זה. אז מה אתה עושה בערד? אמת, כל הזמן יצירה מביאה אותי לשם, אבל מזלי, יש, יש לי מקום, יש לי סטודיו בין ערד ומצדה. כי זה לא יישוב, זה לא שום דבר, קרוון עומד, ואז שם בעיקר, אני, יש לי פסנתר ביתר שם, שם אני יושב ומלחין, רוב הזמן שם, מתאמן. אני רואה שתי ימות ים המלח, רואה כוכבים, בשקט. וואו. כן, בעיר זה קשה לי, לא מצליח. ובחרת עוד כמה דברים מתהילים. תהילים היה ספר ראשון שממנו התחילו ההלחנות שלי מגיל 14. וואו. כן, וזה מקור ל... אני הלחנתי רק אמת, אמנם זה לא שפת האם שלי עברית, אבל כל מה שהלחנתי, הלחנתי בעברית. מגיל 14-15 אני מלחין. והכל אצלי בעברית, חוץ קטע אחד, רק שיר שהלחנתי בג'ורי בשפתיים שלי, ויתר הכל בעברית, וספר תהילים הוא תמיד היה איתי, אמרתי, בגלל המנעד הרגשות האדירות שיש בספר, וגם אהבתי, הרי לא למדתי בישיבה, לא למדתי פירושים, וגם אחרי שהכרתי את הפירושים ולא כל כך התעניינתי בהם, כיוון שהטקסט הוא מאוד מוזיקלי, הוא מדבר עליי, גם מבחינה קצבית, גם מבחינת התוכן, גם מבחינת איך זה אה, בצלילים, איך זה מתבטא בפונטיקה. אה, אני רוצה להקריא לכם, זה נראה לי מכל מה שהלחנתי, אם להגיד אקטואלי להיום, לימים קשים שאנחנו כולנו עוברים, אבל קטע הזה, אה, זה שני אנשים, אחד הוא נמצא פה, ואחד תלמיד חייל התקשר אליי מרמאללה אחרי איזושהי פעילות, הוא אומר, אנחנו פה עומדים חיילים, שקיעה בדיוק, ואני שר להם את הצמא הנפשי, קטע שהלחנתי מלפני 30 שנים על טקסט של תהילים. ועוד חבר תלמיד שהיה בסדנאות, הוא פה יושב, הוא היה עכשיו בעוטף עזה, אז גם הוא, הוא אומר במקומות הקשים, ברגעים הקשים, ושאתה לא יכול להירדם, סליחה שאני מצטט אותך, אז הוא לקח איתו טר. ואחרי פעילות קשה וקרבות, הוא בלילה לוקח את הטר והיה מרגיע אותו והיה מנגן צמא נפשי. אני רוצה להקריא לכם רק משפט אחד, מ... תסלחו לי עוד פעם על המבטא וכל זה, אבל אני משתדל מאוד מאוד. גם כי אלך בגי צלמוות לא ירא רע, רע, כי אתה עימדי. רוצה לחשוב על המשפט הזה. הרחנתי אותו. שאני הרחנתי, אולי לא מכיר את הפירושים ויש לי פירוש משלי, אני הרגשתי ככה. בן אדם שפוחת, שפוחת, שהוא בסיטואציה מאוד... שהוא פוחד, מה הוא עושה באופן טבעי? הוא מתחיל לשרוק, הוא מתחיל לשיר. אוטומט, הגוף מפריש את זה, שהוא מתחיל לשרוק או לשיר, לעודד את עצמו לעבור את זה. וככה אני הרגשתי כשהלחנתי את המשפט הזה. גם כי הילך צלמוות לא יראה רע, כי אתה עימדי. בצמא נפשי, זה לקט משפטים לאלוהים, לאל חי, הייתה לי דמעתי לחם יומם בלילה. מה אני מרגיש במשפטים האלה שהלחנתי את זה? בן אדם במצוקה. אבל הוא לא פוחד לעבור את המצוקה, כיוון שיש לו עמוד שמחזיק אותו, כי אתה עימדי. והדבר הזה, כל הזמן איתו, ככה אני הרגשתי כשהלחנתי את זה, וכנראה, אז מלפני 30 שנים, הרגשתי איזושהי מצוקה, ועברתי אותה עם פרק תהילים האלה. הפרקים האלה, בשבילי זה... מאוד מאוד אישי. אני, שלפעמים, הייתי פעם בכפר חב"ד, כשעליתי לארץ, הזמינו אותי ואת אשתי לעבור שם שבת, ואז אחרי שחרית, בבית כנסת, התחילו לפי מסורת של חב"ד לקרוא פרקי תהילים. אני שואל את החבר, אומר, כמה פרקים לקרוא? הוא אומר, כל המאה החמישים. <אח> אז אף פעם לא הייתי במקום הזה. כיוון שכל משפט, כל חצי משפט עוצר אותי. אני כמנטרה, כמנטרה אפשר, אבל אני לא איש מנטרות. אז כל אות פתאום עוצרת אותי להבין ולהרגיש אותה. אז תהילים זה בשבילי, זה מאוד מאוד אישי, זה ספר מאוד מאוד אישי, במקור להלחנה, מקור ליצירה. ועוד חייב דבר אחד להגיד, מבחינת... פואטיקה. הרי במזרח מלחינים לפי מקצב פואטי מאוד מאוד uh, חשוב. והמקצבים פואטיים שאנחנו מכירים בשפה העברית הם באו רק בימי ביניים מהשירה הספרדית. הם לקחו את המקצב מפואטיקה הערבית. והמשוררים, אבן גבירול, אבן עזרא, הם לפי המקצבים הפואטיים של הפואטיקה הערבית אני לא מוחה, אולי אני קצת משהו לא טועה, אבל לפי זה הם כתבו את היצירות שלהם. אבל לפעמים מי שכותב בחרוזים, מה שנקרא, הוא מתחיל לא לעוות, לא כאילו, לשחק על המשמעות, בשביל שהמקצב יסתדר, כן. מספר ההעברות שיסתדר, אז הוא קצת... חוצה, כאילו, לפי דעתי, כן. מהמשמעות הישירה. בספר תהילים זה מזוקק. זה כולו משמעות, והמקצב משחק אחרת, מאוד ארכאית. הוא יושב יותר על התנחתה בסוף פסוק. תשימו לב שאתם קוראים, כל סוף פסוק, יש לו מקצב אחיד, שמגיע סוף פסוק. השמיים מספרים כבודל זה התנחתה, ומעשה ידיו מגיד הרקיע. ואז עוד סוף פסוק יהיה טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, ככה שפי פסוק. אז יש להם מקצב שמקשר אותם, אבל בפנים המשפטים יכולים להיות ארוכים, קצרים יותר, וארוכים יותר, אבל שפי פסוק הם יהיו באותו משקל. זה נותן, כאילו, באותו קצב, זה נותן אפשרות לנפח את היצירה, לפתוח אותה. לא... להג... להגביל, ומנסים לפעמים, מלחינים, להרחין את הטקסטים מהמקורות, והם מעוותים את הקצב המקורי, על מנת להכניס אותה לצלילים, למלודיה, למרובע. העברית העתיקה היא לא אוהבת מרובע. היא לא אוהבת מרובע, היא חופשייה יותר, היא ארכאית. סליחה אם עשיתי טעויות איזשהו... ב... זה okay. מעניין מאוד. בכללי, ספר תהילים זה נראה לי הספר הכי חזק שיש בעברית. הוא גם, כל היהודים, כל האלפי שנה, זה כאילו, הכי כולם, אם מישהו במצוקה או משהו כזה, הוא קורא את זה. זה גם מעניין שהוא מצד אחד היה מלך ישראל, ומצד שני, בספר עצמו הוא הכי נמוך, הוא אומר, בדימתי ארסי אמסש, הוא כאילו בוכה וזה, והוא, והוא כאילו המלך. תראה לי היום מלך אחד ש, שככה, כאילו לא... מרגיש הכי שפל, נמוך, כאב, זה וגם, דבר כזה. וגם אומץ ענק, שהוא בורח משאול, מתחבא ופוחת, ורואה, מגיע שחר, ומה אומר משורר? עם כינור ונבל יאיר השחר. כאילו אומץ, זה מעט מאוד יש ביהדות שבן אדם לוקח על עצמו את הכוחות uh, היעלים, להאיר את השחר. הוא מאיר את השחר, הוא לוקח על עצמו עם כינור ונבל, לייאיר את השחר. זה כאילו הרבה אומץ. הרבה כאילו כוחות פנימיים, ללכת כל וגם, הזמן פנימה. וגם מסכן, <laughs> וגם הרבה פעמים מסכן, בלי אומץ, בלי כלום, ומבולבל, ומפוחד, ורדוף, ובאותו זמן עליות גבוהות בעצם מנעט. כל הרגשות של כל הסולמות במוזיקה. כמו, כן, מוזיקה. ולכן גם אומרים שהיה נעים זמירות ישראל, שהיה שהמנגן... כששומעים ו... תהלים, קריאת תהלים, הרי יש טעמי מקרא. כן. אז יש קריאות, הקריאה של יהודי, יהודי עיראק, אתה שומע, אתה נהנה, או ירושלמי ספרדי. אתה נהנה את הקצבי הזה. על זה אני מדבר. מדברים למה אוהבים לפעמים, להבדיל, למה אוהבים אה, מוסלמים לקרוא בקוראן? לא רק משמעות, קצב. זה מקפיץ. השפה הערבית שם היא מקפיצה, ככה שמעתי מהרבה אה, שמבינים את זה. ולהבדיל, העברית, ספר תהילים והרבה ספרים בתנ״ך, הם... מאוד, הקצב שלהם מאוד מיוחד, מאוד ארכאי ולא מרובע. מאמן. אז יש עוד פרק בתהילים שהבאת? אתה רוצה? פרק שמוזכרים כלי נגינה. כן. איך המוזיקאי לא ידבר על הפרק הזה? זה הפרק האחרון? כן, שאותו החנתי גם. יש את זה באלבום תהילים. יש פה שמות של כלי נגינה, ורוצה ורוצ, להגיד לכם, השמות שאנחנו נתנו לכלים המודרניים, לפי שמות העתיקים, זה פנטזיה. אין, אין קשר למציאות. כן. שום קשר. כשאנחנו אומרים כינור, אנחנו באמת לא, לא יודעים מה זה כינור. שופר היחידי שאנחנו יודעים ששופר זה שופר יתר. אנחנו לא יודעים, אבל אני יכול להביא, סתם מידע מוזיקולוגי כללי ומספרות המזרחית, הרבה קראתי על מוזיקה בספרות המזרחית, ויכול להביא לכם דברים דומים. למשל, כלי שאני אנגן אחרי הרצאה, הוא נקרא טאר בפרסית, טאר, גם הזרם וגם פרסים קוראים לזה טאר, טאר מיתר. גם למיתר קוראים טר בפרסית. אז יש דו-טר, יש כלי נגינה במרכז אסיה, זה שני מיתרים. יש סטר, שהיום אמנם ארבעה מיתרים, אבל זה סטר, זה כלי פרסי, שיש ב... בעבר היו שלוש מיתרים, סטר, יש פנצ'טר, יש שש טר, מספרים של המיתרים. ומה אנחנו פה אה, קוראים ב... בספר הזה? שמה. פה בפרק הזה אין, אבל יש בפרקים אחרים, נגיד עשור. יש כלי כזה, כלי מוזיקלי, שמוזכר בתהילים. נבל עשור. במה הכוונה? מה זה עשור? או שמינית. מספר מיתרים, אני מניח. נבל. עשור, עשר מיתרים. שמינית שמונה מיתרים, ככה גם במזרח עד היום קוראים לכלים לפי מספר המיתרים שלהם. נגיד גיטרה זה שישית. גיטר, כן. אה. גם מילה אה. תר, מיתר, גיטר. כן. אז פה יש כלי נגינה שאפשר קצת להתייחס אליהם. בתק השופר, זה אנחנו יודעים, בנבל וכינור, שאנחנו קוראים נבל נבל. איננו יודעים, כמובן, כינור גם איננו יודעים, טוב הוא מחול, יכולים לתאר לעצמנו איזשהו סוג של טוב, ומחול גם סוג של טוב שמתעופפים ומנגנים. במינים בעוגב, על עוגב התואר שני של תזה, על כלי נגינה, בתואר שני באקדמיה ברוסיה, על כלי נגינה עוגב. ואז פה זה מוזכר עוגב גם. ואתם יודעים, זה כלי נוצרי כאילו, זה אותו עוגה? בכנסייה, אבל ממש לא נכון hmm. כמקור. עד מאה ה-12 היה איסור בכנסייה לנגן בעוגה, שזה כלי של היהודים. אה, oh, וואו. Wow. כן, מי כותב על זה? בספר שלו, יש לו ספר באנגלית, אברהם צבי אידלסון, על מוזיקה יהודית כללית. הוא מביא את הידיעה הזאת, ש... היה אסור, כיוון שזה היה נחשב כלי יהודי, או גב. וגם יש מסכת של, לא יודע, או מכתב, לא יודע איך זה נקרא, מאמר של אה, אה, רמב״ם, על כלי נגינה בבית המקדש, עבודה בבית המקדש, איפה שהוא אה, מספר את המספרים, מביא את הדברים מעניינים שם, למשל, איך... תזמורת בבית המקדש הייתה, אז יש מידות של כלים, שמונה חלילים למשל, או מספר מיתרים למשל, הוא בנה את הסאונד, סאונד, באמת גם יש סאונד של הצלילים, ואני שמתי לב בסאונד שהיה בבית המקדש, הרבה נשיפה, mm. הרבה נשיפה, הרבה חליל. היה ריבוי של הרבה אפשרות של הרבה חלילים. ועל עוגב היה, אם אני לא טועה, רמב״ם היה כותב, כשהיו מתחילים עבודה בבית המקדש, היו מתחילים לנגן במינים בעוגב, נדמה לי. זה כאילו היה קורה לבוא לעבודת הקודש, והיו שומעים את הצלילים שלהם ביריחו. אז היה... משהו חזק. משהו... חזק, ככה הרמב״ם כותב, ובטוח שזה בתלמוד, כאילו, לקח את המשפטים משם. וכלי נגינה שהיו, שאפשר לחלק אותם לקבוצות, הכל זה ממש ממש מאוד מאוד השראה אש, כזאת, כאילו זה לא, לא, לא דיוקים, אבל מה דיוק החצוצרות? אני בשביל זה נסעתי למצרים, למוזיאון רמסה, מוזיאון בקהיר, ונתנו לי לצלם את החצוצרות מכסף שיש שם במוזיאון. חצוצרות מכסף, הן מוזכרות הרבה פעמים בתנ״ך, ומצאו אותן בפירמידות. זה כמו זורנות, כאילו דומה לזורנה. כזה פחות או יותר, יש קצת ארוכים, יש קצת קטנים, והפתוח כזה, כמו זורנה, כמו אבוף. ואז זה כן קיים, אז אנחנו מעט מאוד יודעים, אבל זה לא משנה. זה כן. ממש לא משנה, כיוון שהעיקר לא בזה, העיקר לא באיזה כלי אתה מנגן, העיקר מה אתה מנגן. ומה לנגן יש לנו בספר תהילים. הכל ברור, איזה מנד רגשות אנחנו עוברים ומה אנחנו מבטאים, מה אנחנו רוצים לבטא, ויש לנו שם הכל, והשמות כלי נגינה, מה שקוראים היום זה סתם, זה לא קשור, וגם זה לא חשוב כל כך. <אח> זה ארכי... במוזיקה בכלל, דעתי, הרבה חושב על זה, אמת, מוזיקה, נדמה לי, לכל דור מוזיקה משלו. כן. לכל דור מוזיקה משלו. אין שום קדוש במוזיקה עתיקה. זו מוזיקה של הקודמנים. של דור של היום, זו מוזיקה שלהם. כל דור יוצר את המוזיקה שלו. אני דור ביותר של בוגרים, מבוגרים. יש לי מוזיקה משלי, גדלתי על מוזיקות שבדור שלי גדלו. בדור של הצעירים אני שומע מילדים, מנכדים, ואף פעם לא מתנגד לזה, כיוון שלכל דור... יש זכות לביטוי נפשי שלו. הוא לא חייב להעתיק את הדורות הקודמים. הוא יכול ללמוד מזה, אבל לכל דור משלו, דעתי. כן. היום כבר יש... Uh, במסיבה היה מוזיקה טראנס. זה וה... הכי כאילו... אני חושב שזה יפה שעושים חיבורים. מרק עושה כזה ממש כן. חיבורים בין האלקטרוני למוזיקה שלך, וזה מאוד מיוחד. כן, אני מנגן כן, בהרכב כן, של מרק, ואני נהנה. כן. כולם חושבים שאני סובל. <laughs> אבל לא, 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 לא. לא אני, זה אתגרי, כיוון שלצעירים יש תשוקה... לביט. כן, ואז זהו, ואתגרי, ואני נהנה ומרגיש את עצמי צעיר. הלוואי שאני גם אהיה מחובר למוזיקה של הנכדים שלי גם, <laughs> שינגן איתם. מהמם. זהו, אני, כל מה ש... יש פה כל כך הרבה דברים שפתחתי לי עכשיו שאני רוצה ללכת ללמוד אצלך כי זה כל כך מעניין. מי שלא יודע, אתה גם מלמד המון, אמרת לי 28 שנה? 38 השנה. 38, אה וואו. השנה, 38 שנים ברציפות, אני מורה. וואו. לא שזה דרך חיים שלי, דרך חיים שלי יצירה. אפילו לא אתנומוזיקולוגיה, ולא מחקר, ולא כלום. אני אבל... מרגיש את עצמי, והזהות האישית שלי, כיוצר בנגן. אבל אני מלמד... עשית כי... אבל משהו מאוד חשוב בזה, כי היום זה... לפני 38 שנה אף אחד לא הכיר את המוזיקה הזאת, והיום בזכותך זה... כן, יצא לי מזלי, ונהניתי אמת ללמד את הנוער פה בארץ, וגם... כל הגילאים פה בארץ למדו אצלי במשך ה-32 שנים שאני מלמד פה, כמה אלפי אנשים, וחלק גדול מהם הם מוזיקאים, אומנים בארץ היום, עצמאים ויוצרים עם אלבומים, נגנים, מופיעים בחו"ל, ובשתי חלק בזה ואני מאושר. אז אנחנו... תמיד נותנים כזה הזדמנות לשאול כזה שאלות. אנחנו המון אנשים, וגם נראה לי אנחנו רוצים להתקדם להופעה, אבל אני מציע... יש מיקרופון? שנבחר איזה שתי שאלות, מישהו מאוד בוער לו להגיד, לשאול משהו, מעניין. אז רק תחכו שיגיעו לכם עם מיקרופון. מי רוצה? רוצה? לא להתבייש. יאללה. אם אתם יכולים להגיד עוד כמה מילים על מוזיקה כריפוי, עוד איזה נקודות ציון. בשביל שמוזיקה תעבוד על בן אדם, שזה יעבוד, צריך, את יודעת, אני אביא לך את הקדמונים, מה אמרו על זה, ואני מזדהה עם זה. היה... פילוסוף גדול ורופא גדול, אבו עלי בן סינה, אם שמעתם, אביצנה בלועזית, הוא חי ב... בימי ביניים, ורדפו אותו ממקום למקום, אבל הוא הגיע, הוא חי ב... כאילו ב... בתקופה, כאילו באזור של מוסלמי. אז הוא הגיע לכזה דבר, כרופא. הוא התחיל אה, לרפות את האנשים דרך מוזיקה, מים, ואומר שלושה דברים. אחד, זה מבנה עגול, ככה בועלי כותב, מבנה עגול, צלילי מים וצלילי מוזיקה. והוא הצליח עם זה, עוד זה מדובר בכמה מאות שנים לפני. הוא הצליח בזה מאוד מאוד מאוד. ובכינור, בקמאנצ'ה, יש ארבעה ארבע מיתרים. מיתר רביעי, אבו עלי בן סינא, הוא שם אותו, וקרא לקמאנצ'ה ש... גיג'אק, זה, הוא ממרכז אסיה, אבו עלי בן סינא. <laughs> אז בשפה המקומית זה נקרא גיג'אק, זה כאילו, אה, איך, איך אומרים שפותחים דלת, שיש חלודה כזה, אה... חריקה. חריקה. אז הוא עושה חריקה, זה כאילו שאתה שומע את המוזיקה, mm. זה כאילו נפתח דלת של גן עדן, חריקה. Ah. זו הרגשה שמוזיקה מביאה, כאילו אתה שנייה פותח, בא לך שם אוויר מגן עדן, זה מרפא אותך ואחר כך נסגר. אז מוזיקה תמיד יש לו תחושה זמן, היא שונה מטקסט. או מציור, ציור אתה יכול ככה, מבט אחד לראות וזהו. גם טקסט אתה יכול ככה לזרוק, כמה מבטים אתה רואה אותו. מוזיקה היא מתפרסת בזמן. אז, אה? זמן, לוקח זמן בשביל פשוט לעבור אותו, מההתחלה עד הסוף את היצירה, זה לוקח זמן. הזמן הזה זה זמן של פתיחת דלתות של גן עדן. שמתחברים לזה, אז ההרגשה, הריפוי, הוא קודם כל נובע מזה שאתה במקום, שאתה יכול בצלילים האלה, אם מלחין כתב, נגיד, היה לו, עצוב לו, אבל את יכולה לקבל את זה שאת פותחת את הדלת שלך, הקטע הזה משמח אותך, כיוון שתמיד במוזיקה יש פרשנות אישית. פרשנות איך בן אדם לוקח לעצמו. בטקסט כן יש פרשנות, פרשנויות, אבל יש מקור. במוזיקה צלילים, אחד זה משמח, ושני זה מעצב אותו, עושה אותו עצוב. שלישי בא לו לרקוד עד זה, רביעי לא עושה לו כלום. אז מוזיקה זה מאוד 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 אישי. בעניין האישי הזה, זה הצד המרפא שלו, כיוון שאת לוקחת את זה לעצמך. זה כמו תרופה, לקח תרופה. תקראו את הספרים של אבו עלי בן סינה, זה מאוד מעניין, הגישה למוזיקה, מחוץ למקורות שלנו, יש גם מקורות אצל עמים אחרים, כמו אבו עלי בן סינה. ויש עוד אחד שהרמב״ם מזכיר אותו, אלפה רבי. הוא חי במאה התשיעית. הוא מאוזבקיסטן, כפר זה כפר קטן באוזבקיסטן, אבל זה לא קשור, הוא, לא, הוא, היה, הוא היה נשיא של המוזיקה בתקופת החליפים, קודם בדמשק, ואחר כך הבירה הועברה לבגדד, אז הוא היה שם בבגדד, וחי שם, עבד. כתב הרבה ספרים על לחן, איך להלחין, ומדם ספר גדול על מוזיקה, ו... וגם פילוסוף, ואז גם יש לו מעגל, הבנה. אני שנים רבות שלמדתי סולמות, אני החלטתי ככה, יש 12 סולמות מרכזיים, 12 מערכות במוזיקה פרסית, ואז אני כל חודש, לפי החודש של הסולם, וככה איזשהו 15 שנים. Oh. כן, וזה נכנס בתוכי. היה נגיד אה, מאור, סולם, יש סולם מאור, מז'ור כזה, זה אוגוסט. מזל אריה, אני מזל אריה. אז אה, וככה, ואחר כך סולם ספטמבר, אבו עטה, זה כאילו בעיית ערבי, אה, נובמבר זה סיגה. סליחה, אוקטובר זה סיגה, סולם קריאת תורה, דרך אגב, טעמי מקרא. אה, נובמבר זה שור, זה התרגשות, סתיו, חורף. נבע, דצמבר. וככה, לפי סולמות, אתה, ופתאום אתה מרגיש החיים אחרים. המעגל של שנה אצלך כבר לפי טבע. אתה חי את הטבע, אתה חי את המעגל שנתי, עובר יחד עם הצלילים. הרי צלילים מאוד מכניסים אותך לדבר הזה. כאילו, לא סתם סולמות לפי החודשים, לפי המזלות. כן. ואז אתה מרגיש את הגלגל. למעשה זה 13 סולמות, אבל הן בתוך כאילו 12. ככה זה. עוד שאלה? Uh, אני אשמח אם תוכל להגיד uh, מה, איך אתה מגדיר את עצמך, או בכל עניין שקשור לאמונה, דת, אלוהים, איך אתה רואה את עצמך נפגש עם זה, יהדות, סיפרת, אבל מעניין. נולדתי כיהודי כי ונשארתי. <laughs> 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 זהו. אין לי מה להוסיף מזה, <laughs> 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 כאילו הרבה, כאילו אמונתי, כמו שנולדתי, יהודי. יה יהודי זה אומר הרבה דברים גם, אבל... לא, אצלי יהודי זה רק דבר אחד בלבד אומר. יהודי. אין לי הרבה דברים שם. יש לי דבר אחד, אפשר לפרש את זה בהרבה זה, אבל חברים, אני נולדתי ברפובליקה דגיסטן, אמנם היא התבטאה בצורה מאוד מגעילה, אבל למדנו לחיות אחד עם השני. ואז, קודם כל אני בן אדם, אם כבר. נולדתי כבן אדם. ואחר כך נהייתי יהודי. אבא ואמא גידלו אותי כיהודי. אבל נולדתי קודם כבן אדם. עד יום שמיני הייתי בן אדם. אז ככה. טוב, אני מרגיש שהיה אפשר לדבר אותך עוד המון, אבל שנספיק okay. גם את ההופעה. אז ממש תודה.